בוקר טוב לכולם, נתחיל? מוכנים? טוב, אז בוקר טוב, קוראים לי דוקטור גארה מוחמד, אני מנהל רשת מרפאות דוקטור גארה לרפואה אסתטית. היום אנחנו הולכים לדבר על הפתרון החדשני של הביופייבר, שזה השתלת שיער סינתטי. זה פתרון שקיים כבר כמה שנים, יחסית חדש בישראל. זה טיפול שבאמת מוצלח ומתאים לאינדיקציות מסוימות שנדבר עליהן בהמשך. כיום יש לנו שתי אופציות לטיפול בביופייבר. יש אופציה לעשות השתלה ידנית, בצורה ידנית, וזה החלק שאנחנו הולכים להשקיע בו היום. אבל גם כן נדבר על העניין של ההשתלה בעזרת מכשיר אוטומטי, שזה הפתרון שהוא פחות או יותר אותו פתרון, אבל עושה לנו את התוצאה יותר, בוא נגיד, איכותית מבחינת נקודת חדירה, וגם כן עושה לנו את ההשתלה יותר מהירה, ואז פשוט יש לנו תוצאות יותר טובות פר מפגש. ההשתלה של שיער סינתטי זה פתרון שמתאים גם כן לגברים, גם כן לנשים שסובלים דילול שיער או מנשירת שיער. הפתרון הזה נותן לנו תוצאות מעולות, תוצאות מיידיות. השיער הסינתטי פשוט היום כובש את כל אירופה, וזה פתרון חדש יחסית בארץ, אבל משתמשים בזה בכל העולם. הפתרון הזה נותן לנו מראה טבעי, אי אפשר להבדיל בין שיער סינתטי שמושתל לעומת שיער טבעי שיש אצלנו מבחינת מרקם, מבחינת מגע וגם כן מבחינת עמידות. הטיפול עצמו מהיר, זמן החלמה אפסי ביותר, אפשר לחזור באותו יום לשגרה. הטיפול ללא כאב נעשה בהרדמה מקומית, לא צריך חדר ניתוח, לא צריך מרדים, זה טיפול מיני פולשני, שעתיים-שלוש, המטופל יוצא וחוזר לשגרה. הוא עומד בתקנים מחמירים ביותר כמו CE, TGA, ועכשיו עוברים אישור FDA. הטיפול של ביופייבר היא שיטה מתקדמת ומיני פולשנית, איך שאמרנו, שמספקת תוצאה אסתטית, מחזיקה לטווח ארוך, כמה טווח ארוך, אנחנו נדבר על זה בהמשך, אבל זה לא טיפול שמחזיק כמו בוטוקס 3-4 חודשים, זה מחזיק לטווח ארוך, אבל אנחנו נדבר על האינדיקציות האלה בהמשך. השיער עצמו הוא שיער מלאכותי, עשוי מפוליאמיד. השיער עמיד מבחינה פיזית ומותאם ביולוגית וזהה לשיער הטבעי שיש אצלנו. מדובר בשיער שהוא גמיש, רך ודק, והכובד שלו והעובי שלו כל כך חשוב שנדע על זה, שהקוטר של השיער זה 0.08 מילימטר בלבד לשיער, וזה באמת חשוב בעניין של השתלת שיער סינתטי, שהשיער לא יהיה כבד, כי ככל שהשיער כבדה יותר, אז פשוט השיער, יש סיכוי יותר גדול שהשיער ייפול. יש לנו בגדול 13 גוונים סטנדרטיים שאתם יכולים לראות פה, לכל אחד יש קטלוג כזה. זה קטלוג בכדי שנבחר צבע, רק בכדי לבחור צבע, לא בכדי להרגיש את המרקם. זה לא שיער אמיתי שאנחנו הולכים להשתיל, זה רק בכדי לבחור את הצבע. יש אופציה להזמין שיער לפי הגוון של מטופלת שיש לה שיער ממש אדום, שלא נמצא ב13 הגוונים האלה. אפשר להזמין את השיער שמותאם בדיוק לאותה מטופלת. יש לנו שיער מטולטל, חלק ומסולסל, אוקיי? זה מכסה את כל האופציות שקיימות אצלנו. אנחנו בוחרים את צבע, אפשר לשלב את צבעים, למשל אצל דוקטור דפנה. כן, אז בחרנו אצלה 8 ו-9, שזה בדיוק הצבע שלה. האורך... אפילו הייתי עושה 7, 8, 9, 7 יותר נמוך, כן, 8... אפשר לשלב, אפשר, כן. אנחנו נדבר על הצבע, אפשר לעשות צבע, אבל בלי אמוניה. יש לנו את האורך הבסיסי שמגיע כ-15 סנטימטר, יש 30 ויש 45. 15 מתאים לגברים ולנשים, ופשוט אצל גברים הם גוזרים את זה כל אחד איך שהוא רוצה. אצל נשים בדרך כלל אנחנו משלבים 15, 30, 45, מסיבה אחת אם אתם מסתכלים על כל בחורה, אתם תראו שיש לה שיער קצר, שיער יותר ארוך ושיער יותר ארוך.
בישראל רוב האוכלוסייה ורוב המטופלים שנעשו הם בנשים היו 15 וכמעט 30% היו 30, אוקיי? 15 זה מספיק טוב. 45, אני מהניסיון שלי לא ממליץ לכם לעשות 45, מסיבה אחת שהשיער יותר כבד ואז פשוט יש סיכוי הרבה יותר גדול שהשיער ייפול עם הזמן. השיער, כמו שדיברנו, יש שיער שהוא פשוט מגיע עם סיב אחד, אנחנו משתילים שערה, ויש מה שנקרא Medicap High Density. מה זה Medicap High Density או MHD? זה שיער טריפל. אנחנו משתילים זקיק אחד, יוצא מזה 3 שערות, אוקיי? אנחנו גם כן נדבר על האינדיקציות האלה בהמשך. בנוסף למראה הטבעי והתחושה הטבעית, השיטה הזו משלבת מה שנקרא קשר כפול. אנחנו משתילים את הזקיק של השערה, יש שם תפר כפול שפשוט גורם לחוזקה של החזקת השיער בפנים בתוך הגליה. וגם כן, חוץ מזה, יש לנו מעטפת קרטין שמכסה את השיער בכדי למנוע זיהומים וסיבוכים. וגם על הסיבוכים והזיהומים אנחנו נדבר בהמשך. הטיפול עצמו, אנחנו משתילים את השיער בשכבה העמוקה, בגליה קפיטיס, לעומת השיער הטבעי שנמצא אצלנו בחלק טיפה יותר עליון מזה. מערכת ההשתלה של ביופייבר גם כן מבחינת אישורים היא מאושרת TGA ו-CE. הטיפול הזה עבר מחקרים קליניים היסטולוגיים אחרי 2, 3, 5 והיום יש להם כבר אחרי 8 שנים. יש יותר מ-122 מחקרים בספרות, אתם יכולים לקרוא את הכל ולשלוח לכם את הכל דרך המייל, שפשוט תעבירו על זה אם יש לכם זמן. זה לא טיפול חדש שצריך לפחד ולעשות טיפול כזה, זה טיפול מאושר, זה טיפול שעבר מחקרים ויש בזה תוצאות מדהימות, גם כן מבחינה היסטולוגית. השיטה של הביופייבר עומדת, כמו שאמרנו, בכל הסטנדרטים הגבוהים והמחמירים של האיכות והבטיחות, וגם כן מבחינה פיזיקלית ומכנית, השיער עצמו הוא שיער מאוד עמיד. הטיפול, כמו שאמרנו, מיועד לגברים וגם כן לנשים. באירופה רוב המטופלים הם גברים, בישראל 90% מהמטופלים הם נשים. אפשר להשתיל לגברים, אפשר להשתיל לגברים, אבל מבחינה אחרת אפשר, כאילו, אנחנו רואים הבדל מבחינת האוכלוסיות בין המדינות וגם כן באירופה לעומת הארץ. ההשתלה מחזיקה לזמן רב, כמה זמן אי אפשר לדעת ואי אפשר להתחייב מכל מיני סיבות. אתם רופאים שיודעים שזה טיפול רפואי, אוקיי? בן אדם אחד שמגיע אליך, אומר לך, אני הולך עם קסדה, אז יש סיכוי גדול שהוא יאבד את השיער הטבעי שיש לו וגם כן את השיער הסינתטי. אישה שמגיעה עם מטפחת כל הזמן, מטפחת צמודה, זה מפיל את השיער. סאונה, כל מיני דברים שאנחנו עושים באופן יומיומי יכולות לפגוע בשיער הטבעי וגם כן בשיער הסינתטי. זה עדיין שיער סינתטי שיכול להיות שזה ייפול, אבל הם הולכים לפי הפרוטוקול של החברה, הולכים ועובדים לפי האפטר קר, אז יש סיכוי גדול שהשיער יחזיק לתקופה ארוכה יותר. מבחינת השיער עצמו אפשר לשלב עם טכנולוגיות וטיפולים אחרים, כמו לעשות טיפולי פלזמה, טיפולי ויטמינים. היום עושים הידרופשיאל באירופה לניקוי הסבום, בלאג שגורם להתקרחות. אפשר לשלב את כל הטיפולים האלה עם הטיפול של ההשתלה, אבל גם כן לפי הפרוטוקול של החברה ולפי האינדיקציות. הטיפול עצמו מתאים למי שמעוניין לעשות עיבוי הדרגתי, או שפשוט מי שרוצה להגיע, לעשות טיפול אחד וללכת הביתה וזהו. כאילו אפשר לחלק את הטיפול הזה, מי שרוצה להשתיל, בוא נגיד 3,000 שערות, יכול לעשות את זה 1,000, או פשוט לעשות 3,000 ביחד. מבחינה כספית, בוא נגיד, אם אין לו את היכולת הכספית לעשות טיפול בבת אחת, אז הוא יכול לחלק את זה. הטיפול עצמו מאפשר לנו לתת מראה טבעי, כי אמרתי לכם, אי אפשר להבדיל בין שיער סינתטי מושתל לעומת השיער הרגיל. כן. כאילו אם אתה מסתכל על אתה רוצה באמת בהגדלה. כן.
אנחנו נראה מבחינה היסטולוגית, את תראי את זה בשקופית מתקדמת יותר. מה היתרונות של שיטת ביופייבר לעומת שיטות אחרות? זה שיער דג גמיש, אמרנו שהוא נראה טבעי. אנשים תמיד מחפשים דברים טבעיים, אפילו כולכם עובדים בתחום האסתטיקה, היום אנשים לא רוצים לראות מנופחים. אתם רואים אנשים שעברו השתלות שיער רגילות, טבעיות, שפשוט אתם רואים בבירור שהוא עבר השתלת שיער. פה המראה הוא הרבה יותר טבעי. כמו שאמרנו, השיער זמין במבחר גוונים, צבעים, גלי, מטולטל, מסולסל וחלק. והשיער עצמו אפשר להשתמש במייבש, אפשר לעשות חפיפה, איך שאנחנו רוצים, אבל הכל לפי הפרוטוקול, גם כן על זה נדבר. אפשר להגיע לצפיפות גבוהה ותוצאה מיידית, ואנשים באמת מחפשים תוצאות מיידיות, לא רוצים לחכות זמן עד שהשיער יצמח, אבל כמו שאני תמיד אוהב להסביר, יש לכם קליניקה, אתם היום מעסק, אוקיי? מגיע אליכם מטופל, אתה צריך להציע לו לפי המצב הרפואי שלו, אוקיי? יש אנשים שמתאים לעשות להם פלזמה, יש אנשים שצריכים השתלת שיער רגילה, ויש אנשים שהדבר היחיד שיכול לעזור להם באמת זה הביופייבר. יש אנשים שעברו השתלות רגילות ולא היו מרוצים, אז אפשר לתת עיבוי גם כן עם הביופייבר. אבל זה לא אומר שכל מטופל שמגיע אליך, אתה צריך לדחוף לו את הביופייבר. צריך לתת את זה רק לאינדיקציות המתאימות. חוץ מזה, דיברנו על החוזק והעמידות, הטיפול עצמו קצר, וזה כן חשוב. רופאים שעושים השתלות רגילות יודעים שזה תהליך ארוך, לוקח זמן, צריך מאמץ. פה הטיפול יחסית קל, 2-3, גם כן למטופל, גם כן לרופא. ומה שחשוב, אמרנו שהטיפול עם תוצאה מיידית, ולא צריך לחכות זמן עד שהשיער יצמח. אין לנו כאבים, אנחנו פשוט עושים טיפול עם הרדמה מקומית. ההחלמה מהירה זה טיפול מיני פולשני שאפילו לא צריך מרדים, כל רופא יכול לעשות הרדמה מקומית, לוקאלית, או שפשוט להשתמש, לעשות בלוק. אנחנו גם כן היום נעשה בלוק, שתראו איך עושים את זה בקרקפת. מבחינת מחקרים דיברנו, עמידות בפני זיהומים. בכל טיפול רפואי אפשר לגרום לזיהומים, אפילו בהזרקות בוטוקס והזרקות של חומצה, אבל אם אתם עובדים לפי הפרוטוקול, אנחנו לא נגיע לזה. וההליך עצמו הוא הליך הפיך, אוקיי? אם מטופל עושה היום השתלה של 100 שערות ומתחרט על זה, אומר לך שאני רוצה פשוט להוציא את השיער, אפשר לעשות את זה. אנחנו נדריך אתכם איך להוציא את השיער הזה. כן, אפשר להוציא את זה, אבל כמעט ולא קיים מצב כזה, אוקיי? רק במקרה ויש סיבוך או שעשו השתלה לא נכונה, אז אפשר להוציא את זה. מאפייני השיער עצמו, אמרנו שזה שיער דק, וזה כן חשוב שהשיער יהיה דק, שלא יהיה לו כובד, ואז פשוט השיער ייפול. מבחינת ההרגשה, עכשיו אנחנו מביאים היום דוגמן אצלנו, פשוט הוא מטופל שעבר השתלה. אתם תרגישו שכמעט ואין הבדל בין השיער הסינתטי לשיער המושתל, בסדר? אתם לא תראו את ההבדל. חוץ מזה ניתן, כמו שאמרנו, להשיג את כל הגוונים, לא רק מה שיש אצלכם. נדל יכול לבקש מביופייבר, יש מישהי שהגיע עם צבע אדום, ויש לנו אחת כזאת שביקשה ממש צבע אדום, ולא רצתה לצבוע את זה, אז אפשר להזמין חוץ מהצבעים שיש פה, אבל זה לוקח זמן, בדרך כלל 3 שבועות עד שמייצרים את זה. בפגישת האבחון כל כך חשוב לעבור על המקרה בתור רופא, לראות אם זה כן מתאים לעבור השתלת ביופייבר או ללכת על פלזמה, או היום יש פתרונות חדשים, אפשר להתייעץ עם נדל, אבל מבחינה אחרת צריך לבחור את המקרים שבאמת מתאימים ולא להשתיל לכולם. אנחנו נעבור לפרוטוקול לבחירת מטופלים. זה סתם מטופל שהוא רופא שיניים, הגיע אלינו, עבר 3 השתלות בטורקיה, זה אחרי 3 השתלות רגילות. זה תוך כדי השתלה, זה התוצאה המיידית, אתם תראו את זה בבירור בשקופית הבאה.
זו תוצאה שמטופל לא היה מרוצה מהשתלה רגילה. אם אתם רואים גם כן, הוא שם טופיק, אחרי זה עשה קעקוע. כן, אם אפשר, בשבילך אתה יכול להמשיך לצלם, אבל מתמונות של מטופלים אם אפשר לא לצלם, אנחנו נשלח לכם את התמונות שאנשים מסכימים שתצלמו אותם. פשוט מה שרציתי להראות לכם פה, שיש תוצאה מדהימה, הוא הגיע אליי לפני החתונה, אני רוצה תוצאה, למרות פשוט הוא עבר 3 השתלות, והוא רוצה לראות טוב, והוא מוכן לעשות את הכל. השתלנו לו 500 שערות, נראה לי, פחות או יותר. זהו, רק 500? כן, כן. אבל בגלל שזה שיער ארוך, אז זה מכסה ונותן תוצאה מיידית. הוא סיים את ההשתלה אצלנו, הלך לעבוד באותו יום. וזה היתרון. אלופישיה טוטליס. אפשר לעשות, אני לא ממליץ לכם, כי זה עולה המון כסף למטופלים. חבל פשוט להשלות את המטופלים ובסוף הם לא יגיעו לתוצאה שהם רוצים. זה מטופל שעבר השתלה בחלק הקדמי, זה תמונה מהחברה. פה השתילו סביב 1,000 שערות, אבל אם אתם רואים אחרי שעשו את כל הפן וכל הדברים, הוא נראה דוגמן. זה תוך כדי טיפול. הטיפול, כמו שאמרנו, מה שחשוב בזה שזה נותן תוצאות מיידיות, תוצאה אסתטית. לא צריך להשתיל כמויות גדולות כמו שעושים בהשתלה של FUE ושאר הטיפולים הרגילים, כי השיער עצמו ארוך. אין דאון-טיים. מטופל מסיים טיפול, יכול לחזור לשגרה באותו יום. יש כמה הגבלות מינימליות אחרי הטיפול, כמו לקחת אנטיביוטיקה פרופילקטית ודברים כאלה, אבל הגבלה פיזית, הוא יכול לחזור למכון כושר באותו יום. קסדה, יש הגבלה בזה, כן. עדיף שלא. עדיף שלא, כן. אפשר, אבל ההמלצה של החברה לא לעשות את זה. כמו שאמרנו, השיער הוא ביוקומבטבל לשיער שיש אצלנו, לכן כמעט ולא רואים דחיות, אבל לפי ההמלצה של החברה, הם תמיד ממליצים לעשות טסט, מטופל מגיע אליך, עושה השתלה של 100-200 שערות, אחרי חודש אם הכל בסדר, אפשר להמשיך לעשות לו 1,000 שערות, בסדר? זה ההמלצות של החברה. יש רופאים שמההתחלה פשוט משתילים 1,000 שערות, אבל אני תמיד ממליץ ללכת לפי הפרוטוקול של החברה. אינדיקציות, בדרך כלל, למשל, אלופישיה טוטליס, אפשר לעשות, אוקיי? אבל מבחינה אחרת, קודם כל צריך לתאם ציפיות עם המטופל, הוא יראה תוצאה מיידית, אבל בגלל שזה שטח גדול, צריך להגיד לו שזה יעלה לו המון כסף. יש לנו מטופלות שהגיעו ל-95,000 שקל, שילמו על הטיפול הזה, ויש אחת שהגיעה ל-99,000 שקל. היא לא שילמה את זה בבת אחת, זה היה תהליך של מספר טיפולים, כמעט כל חודש עשתה 600, 1,000, 2,000, אבל אפשר להגיע לסכומים האלה. והכי חשוב שהמטופלת תצא מרוצה בסוף. היא מוכנה לשלם אפילו 200,000 שקל, אבל אני אישה, אני רוצה שיער, אוקיי? ושיער ארוך. ואתם בתור נשים, אני חושב שהכי חשוב בשבילכם זה השיער. אוקיי. חוץ מזה, FUE, בואו נתקדם. כן. יאללה, יש אינדיקציות שאנשים אחרי לידה אני לא ממליץ אחרי לידה לחכות 3 חודשים, ייצוב הורמונלי, ואז לראות את המצב, בדיקות דם, יכול להיות שיש חוסר ברזל, אבץ, צריך לבדוק את כל הדברים לעומק אחרי לידה, ואז פשוט לעבור לכיוון של ההשתלה. חוץ מזה, פולו-אפ, צריך תמיד לבקש מהמטופל אחרי ההשתלה שיחזור לבדיקה שגרתית אחרי חודש, לראות אם הוא כן יודע איך להשתמש במוצרים של האפטר קר, אם המצב תקין, יש דלקות, יש יצירת סבום, צריך לעקוב אחרי זה. במצגת הזו אנחנו דיברנו על המחקרים, יש יותר מ-122 מחקרים על הביופייבר. מבחינת Clinical Trials אחרי 3 שנים, 91.2% מהמקרים לא היה שום פתולוגיה אחרי ההשתלה. בכל טיפול רפואי, אם אין לנו זיהומים,
אז הם משקרים, בסדר? תמיד יש זיהומים, תמיד יש inflammation, דלקות, יש סיבוכים. אחרי 3 שנים יש בממוצע 3.7 mild inflammation שחלף אחרי טיפול אנטיביוטי, 3.2 mild infection שגם כן חלף אחרי טיפול אנטיביוטי. אחוז נשירה ממוצע הוא 1.9%, שהוציאו אותה, סליחה, לא אחוז נשירה, זה אחוז הוצאת שיער, אוקיי? 1.9. מבחינה היסטולוגית, דוקטור דפנה, את ביקשת לראות מבחינה היסטולוגית, זה אחרי נראה לי 5 שנים, זה בוצע בשנת 1995. רואים את המעטפת קרטין מסביב לשערה שמגינה מבחינת זיהומים, וזאת השערה בשכבה של הסבגליה. מבחינת מתכלים, כשאנחנו מדברים על הביופייבר, אנחנו לא צריכים להחזיק חדר ענק, אנחנו בסך הכל צריכים חדר טיפולים קטן, מיטה, שטח סטרילי. אנחנו הולכים להשתמש באימפלנטר, משתיל כמו מחט קטן, עכשיו אתם תקבלו את זה, כל אחד יקבל את המשתיל שלו, ואני מעדיף שתעבדו עם המשתיל שלכם, לא המשתיל של ההדרכות, שכבר תרגישו שהכל תקין. ויש לנו את המחט, אוקיי? המחט, לכל מטופל אנחנו מחליפים מחט, והמשתיל נשאר אצלכם, אתם עובדים איתו, שמים את זה באוטוקלב אחרי כל טיפול, ואפשר להמשיך לעבוד איתו. יש לנו את האופציה השנייה, שזה לעבוד עם המכשיר. המכשיר עושה תוצאות אסתטיות טיפה יותר טובות, אי אפשר לראות את זה בעין, אבל מדברים על זה שלמה המכשיר עושה תוצאה יותר טובה, שפשוט אחרי שעה עבודה, אנחנו מתעייפים עם הלחיצות האלה, אז פשוט אתה לוחץ פעם בלחץ מכני של 3.1, הלחיצה הבאה אתה לוחץ 3.5, ואז פשוט נקודת החדירה תהיה טיפה שונה. לעומת זאת, במכשיר הוא נותן פולס כל הזמן באותה עוצמה, 3.2 בוא נגיד, וזה פשוט עושה אחידות מבחינת העומק של ההשתלה. אני אישית כמעט ולא רואה הבדל, ההבדל היחיד זה ההכנסה שלכם, כי אם אתה משתיל 500 שערות בידני, במשתיל אתה מגיע ל-1000. בתור התחלה אני לא ממליץ לאף אחד להתחיל עם המכשיר, תתחילו לעבוד ידני, תלמדו לעבוד ידני. אם יש לכם מספיק פרנסה, תעבירו למכשיר. יש קליניקות שמחזיקות 3 מכשירים, 3 רופאים עובדים במקביל. זה תלוי בעבודה שלכם. אנחנו גם כן נראה את המכשיר, אבל היום נתמקד יותר בעניין של הידני. בקשר לביופייבר קר סט, או מה שנקרא אפטר קר, יש חומר שנקרא ביופייבר הר קומפורט, זה הסבון. יש חומר אחר שנקרא ביופייבר דרמקלין. הדרמקלין זה בסך הכל כמו חיטוי, למשל כשמשתמשים במסרק או רוצים לעשות חיטוי אחרי סאונה או כשהולכים לים, אז עדיף לנקות את הקרקפת שלא יהיה זיהומים או סיבוכים. ויש מה שנקרא סבוקר. סבוקר, במיוחד בישראל, זה בשבילי המוצר הכי חשוב שצריך להשתמש בו, בגלל שיש לנו פה יצירת סבום יותר מכל המזרח התיכון, וגם כן הרבה יותר מאירופה. בגלל שאנחנו מזיעים יותר, אז פשוט נוצר סבום שחוסם את התעלות. הסבום זה חומר שנוצר בעור, והוא מוצר שאנחנו צריכים אותו, אבל כשיש יצירת יתר, זה גורם לנזק, וזה כן גורם לנשירת שיער. זה האפטר קר, אתם לא צריכים לזכור כלום, לא צלם כלום, פשוט תקבלו את הכל בצורה מסודרת. מה המטופל צריך לעשות ב-24 שעות הראשונות, מה הוא צריך לעשות בשבוע הראשון, מה הוא צריך לעשות ב-30 ימים הראשונים, איך להתנהג עם השיער, אנחנו נעבור על זה בהשתלה, פשוט אני מעדיף לעבור לחלק השני. מה צריך לעשות בפולו-אפ אחרי חודש, אתם מזמינים את המטופל, מסבירים לו, הוא מתחיל להשתמש למשל בסבוקר אחרי השבוע החמישי. אתם לא צריכים לזכור את זה, פשוט תנו את זה בצורה מסודרת למטופל, וגם כן תוודאו שהם עושים את זה בצורה נכונה. מבחינת שימוש בשמפו, מבחינת זיעה, מה הוא צריך לעשות בכל מקרה. אנחנו נדבר על זה בהמשך. למשל, הרבה אנשים שבישראל, לצערי הרב, משתמשים במה שנקרא טופיק, שזה הקרטין.
הטופיק הזה הוא מוצר זול ביותר שנותן מין קסם למטופל, הם מורחים מין שחור כזה על הקרקפת, שהוא נותן מראה של שיער מלא, אוקיי? אבל מבחינה אחרת זה פשוט חוסם את כל התעלות וגורם לנשירת שיער טבעי, וגם כן גורם לזיהומים. כל כך חשוב להדגיש את הדברים האלה, מה מותר ומה אסור. אפשר לעשות, אמה שאלת לגבי הצביעה, אפשר לעשות כל צביעה אחרי חודש, רק שלא יכיל את האמוניה. חוץ מזה, יש את האתר הרשמי של הביופייבר, אתם מוזמנים להיכנס לשם, לראות כל מיני סרטונים, וגם כן יש לנו בדף של היוטיוב אצלנו סרטונים. במקרה ושכחתם איך להתקין את המשתיל, אתם מוזמנים להיכנס לדף, יש הסבר מלא איך לסדר את כל הדברים האלה. חוץ מזה. כן, יש באתר שלהם וגם כן באתר שלנו. זה תמונות של מטופלים שעברו השתלות. זאת מטופלת שעברה כמעט 2,000 שערות, 3,000 שערות. זה מטופלים של החברה. פה סביב 1,000 שערות. זה מטופל סביב 1,500 שערות, ופה שילבו צבעים, אם אתם רואים. זה נראה טבעי ביותר. יש את השיער הקרלי. בישראל רוב המטופלים זה אנשים שמגיעים עם שיער חלק. אם אין להם חלק, אז הם עושים החלקה ואז פשוט רוצים להשתיל חלק. השיטה, אנחנו נדבר בחלק השני על זה שהכיוון של השערה משנה את הכמות שיער שאנחנו יכולים להשתיל. אפשר לעשות תוצאה מדהימה, כמו המטופל הראשון שהראיתי לכם, 500 שערות, ואפשר להגיע לאותה תוצאה עם 3,000 שערות. זה תלוי במראה שהמטופל עצמו מחפש. זה גם כן תוצאה מיידית. תוצאה מיידית. לסיכום, הטיפול עצמו בטוח ביותר, קל ביותר, לא טראומטי, תוצאה אסתטית מיידית. אפשר להשתיל כמויות יחסית קטנות ולהגיע לתוצאות גדולות. ואפשר לשלב עם טכניקות של השתלות שיער אחרות. מבחינת הפרוטוקול העבודה לרופא, קודם כל צריך לבחור מטופל שהוא בריא בדרך כלל, אין לו מחלות, אל תיכנסו למיטה חולה. מטופל עם סכרת, אל תיקחו, אוקיי? שלא יעשה. לא, לא. למה להסתבך? למה לסבך את המטופל? מטופל עם דרמטיטיס, מטופל עם פסוריאסיס, כל הטיפולים האוטואימיוניים עדיף להתרחק. אפשר לעשות, סבוריה, אפשר לעשות, אבל קודם צריך לנקות את הקרקפת ואז, בסדר? וגם כן הוא צריך לחזור למעקב בכדי שלא יהיה התפתחות של, כן. למשל, הנה, דיברת על סבוריה, במקרה ויש סבוריה, דרמטיטיס ופסוריאסיס, הם לא ממליצים, אבל אפשר לעשות נורמלייזינג לקרקפת עצמה, ואז לעשות את ההשתלה. legal forms, חשוב ביותר להחתים את המטופל על התפסים האלה. זה מגן עליכם, מגן על המטופל, וגם כן גורם לכם להגיע לתוצאות יותר טובות. כל כך חשוב להחתים אותם על התפסים האלה, ושכן יקראו את זה, וכן יקבלו את תפסים איך לעשות after care. רק דיברתי עם אחת העובדות פה, שאומרת לי, פנה אליה מישהו שעבר השתלה בעבר לפני כמה שנים, הוא כל כך היה מרוצה מהתוצאה ורוצה עכשיו לעשות עוד השתלה, אבל פשוט יש לו זיהום מקומי. שאלתי אותה, הוא השתמש באפטר קר והתברר שלא קיבל אפטר קר ולא הסבירו לו על אפטר קר. וזה בעיה במרפאה שעשתה לו את הטיפול. חוץ מזה, מבחינת סטריליות, צריך תמיד לעשות חיטוי לפני ההשתלה, לעבוד עם כפפות סטריליות, בכדי לשמור על המטופל. אנסתזיה, בדרך כלל אנחנו משתמשים בלידוקאין עם אדרנלין, יש לנידל קרפולות מוכנות, אפשר להזמין את זה. למה צריך להוסיף את האדרנלין? בכדי להפחית את הזרימת דם, ואז פשוט יותר קל לכם לעבוד. מבחינת... כן. השאלה לגבי האפטרקר. כן. כמה זמן צריך להשתמש באפטרקר? כל החיים. כלומר, הוא מגיע לקליניקה, הוא קונה את זה? את עושה שתל שיניים. אני תמיד אוהב לתת את הדוגמה הזו. שתל שיניים, את כל יום משתמשת במברשת שיניים מנקה.
אם את לא משתמשת בחוט דנטלי, יהיה לך זיהום, אוקיי? צריך להשתמש בחוט דנטלי. וחוץ מזה צריך להגיע לרופא, למרפאה כל 6 חודשים, לעשות ניקוי אבנית, אוקיי? הם לא עושים, אפשר לחיות עם זה, בסדר? אבל בשלב מסוים את תסבילי, בסדר? האפטר קר זה טיפול כמו שהוא משתמש בשמפו רגיל, הוא צריך לעבור לשמפו של החברה של ביופייבר. יש מחליפים, ואנחנו רשמנו את זה באפטר קר, יש מוצרים שהם נמצאים על המדפים בסופר פארם ובבתי מרקחת, שאפשר להשתמש בשמפו שלהם. יש מה שנקרא שמפו נזורל, זה שמפו מומלץ, אפילו אם הם משתמשים באפטר קר, לפחות פעם אחת בחודש. כן. פעם בחודש, רק במקרה ויש זיהומים, סיבוכים, אז אפשר לעלות לפעמיים בחודש או פעם בשבוע. בסדר? זה הכל תלוי במקרה. מבחינת כמות ההשתלה, אנחנו תמיד דיברנו על העניין של הטסט, צריך להשתיל 100-200 שערות במפגש הראשון, שגם כן המטופל יראה את התוצאה, הוא לא יבוא לשלם 20,000 שקל, אבל יצא מאוכזב. בסדר? עדיף להשתיל 100-200, שיחזור בעוד חודש. וכמו שאמרנו, צריך לחזור לביקורת אחרי חודש ימים. במקרה ואין ריאקשן, אז אפשר להשתיל באותו יום. הכמויות שאפשר להשתיל, יש גרף כזה שאתם גם כן תקבלו את זה, הערכה של הכמות שאנחנו צריכים להשתיל בכל אזור. את האמת, אנחנו משתילים הרבה פחות ממה שרשום בטבלה הזו, כי פשוט אנשים רוצים לחסוך כסף ואפשר להבין אותם. לא צריך להגיע ל-90,000 שקל, אני סתם זרקתי את שני המספרים האלה. אפשר להגיע לתוצאות מדהימות ב-5,000 שקל, בסדר? ו10,000 שקל אפשר להגיע באמת לתוצאות מדהימות עם הביופייבר. בקשר... אנחנו נדבר על המחירים עוד מעט, בסדר? בקשר לשיער המושתל, אנחנו דיברנו על זה שיש שיער שהוא זקיק אחד ויש שיער של הטריפל, ה-MHD. ה-MHD אי אפשר להשתיל אותו בכל הקרקפת, יש אזורים מסוימים, גם כן תראו את זה בטבלה, איפה להשתיל. בקשר למרווח בין השערות המשתלות, תמיד צריך להתרחק 1.5 עד 2 מילימטר בין השערות בכדי לא לגרום לזיהומים, כי אם אנחנו פוצעים את המעטפת קרטין זה יגרום לזיהומים. לא צריך להיות אגרסיביים, זה טיפול באמת צריך עדינות, כי אם אתה לוחץ עם המחט יותר מדי אתה יכול לגרום לצלקת מקומית, אז פשוט תהיו עדינים, לא ללחוץ יותר מדי. והעומק של ההשתלה צריך להיות באזור של הסבגליה, ממש עמוק. האזורים של ההשתלה, לפי מה שאתם רואים, הצבע האדום, הצבע הירוק, זה אזורים שאפשר להשתיל בהם. החלק הקדמי, איפה שיש לנו שריר, אתם יכולים לבקש מהמטופל להרים גבות, רק במקרה והוא עושה בוטוקס, אז זה לא יעזור לנו. פשוט להרגיש את השריר, לא להגיע לנקודות האלה, ואני תמיד ממליץ לא להשתיל פה, בסדר? אם אתם משתילים, אתם תראו זיהומים. אנחנו מסבירים לרופאים, אל תשתילו בגבות, אל תשתילו בזקן, והם עושים את זה, אוקיי? ואז חוזרים עם זיהומים. אפשר להציל, אפשר להוציא ולא לגרום לצלקות, אבל תעבדו לפי הפרוטוקול, אסור זה אסור, בסדר? ביופייבר קיימים כבר הרבה שנים, ראו הרבה סיבוכים, יודעים שעדיף לא להתקרב לאזורים האלה, אז פשוט לעבוד לפי הפרוטוקול. חוץ מזה, את זה אנחנו נעביר לחלק השני, בסדר. בקשר לדברים חשובים, באמת זה דברים חשובים שאתם צריכים לזכור. יש לנו מעטפת קרטין מסביב לשערה, שפשוט מגינה על כל שערה. זה שיער רגיל, יחיד, וזה שיער טריפל. יש מה שנקרא אנטי-בקטריה קרטין שיט, שפשוט מגינה מבחינת זיהומים. במקרה ואנחנו משתילים את השערה בשכבה העליונה, אוקיי? איפה שיש לנו שומן, יש סיכוי גדול שהשיער ייפול, בסדר? זה הדבר הראשון, למה אנחנו מאבדים שיער אצל מטופל יותר מהמטופל השני, בגלל שהרופא לא עבד נכון, אוקיי? הוא זריק בצורה שטחית, אז השיער ייפול. דבר שני, בקשר להבדל והמרווחים בין השערות, אם אנחנו משתילים, כמו שאמרנו, שערה אחת מעל השנייה, ואתם תראו את זה.
כל מקרה שאנחנו משתילים שערה מעל השנייה, אנחנו פוצעים את המעטפת קרטין, וזה מקום מצוין להצטברות חיידקים, בסדר? אז פשוט צריך לעבוד לפי פרוטוקול, להתרחק 2 עד 3 מילימטר בין האזורים המושתלים. ובמקרה ואנחנו משתילים עמוק יותר מדי, ובטריפל, זה כן חשוב, שהחלק של ההצטלבות של 3 הקשרים ביחד צריך להיות מעל הקרקפת. אם אנחנו מכניסים את זה, זה פשוט גורם גם כן להצטברות חיידקים. After care, אנחנו נדבר על זה בצורה יותר מרוכזת אחרי ההדרכה, בקשר לסיבוכים. היום אני נכנס לכנס לאסתטיקה, אני לא נכנס להזרקות שמדברות על בוטוקס ופילר, אני נכנס לסיבוכים. כי תמיד צריך לדעת איך לטפל בסיבוכים. אנחנו כמעט ולא רואים סיבוכים, אבל יש מקרים שבגלל עבודה לא נכונה של הרופא, בגלל, בוא נגיד, after care לא נכון מצד המטופל, צריך לדעת איך לטפל בזה, בין אם זה, כמו שדיברנו על נשירת שיער, אוקיי? האחוז הממוצע זה בין 5 ל-15%, שנתית זה משהו מינימלי, הוא יכול להשתיל היום, לחזור בעוד 3-4 שנים, לעשות עוד 100-200 שערות, בסדר? אבל אפשר למנוע את זה אם אנחנו מטפלים בצורה יותר נכונה. טיפול אנטיביוטי, תמיד זה חובה לתת אנטיביוטיקה מקומית ואנטיביוטיקה סיסטמית בכדי למנוע זיהומים. טוב, אז בתמונה הזו אנחנו רואים את האזורים שאפשר להשתיל בהם, והאזורים בצבע האדום שאסור להשתיל בהם ולא מומלץ להשתיל בהם בגלל שיש שם שריר, אז פשוט יש סיכוי יותר גדול לזיהומים. ה-BF זה אומר הסינגל, ביופייבר הרגיל. MHD זה אזורים שאפשר גם כן להשתיל בהם שיער של טריפל. אל תשתילו טריפל בחלק הקדמי, כי רואים את הבליטה של הזקיק המשולש, לעומת זאת בחלק האמצעי אפשר להשתיל. עכשיו אנחנו נעבור לחלק שהוא יותר חשוב. אנחנו נתחיל לעבוד על קרקפת. כל רופא צריך עכשיו לדעת באמת איך לעשות את הכיוון של המשתיל. אנחנו נדבר על אינדיקציות, קונטרה-אינדיקציות, על after care, אבל הכי חשוב זה לדעת איך לכוון את המשתיל, בסדר? כל רופא ישתיל על קרקפת מהשערות, זה שיער זול, תסתכלו על המרקם שלו. אחרי זה בשלב השלישי, כולכם תשתילו על מטופל אמיתי, ותראו גם כן, אנחנו נדבר על סיבוכים ואיך לטפל בסיבוכים. גם שאלה. כן. אם רופא מחזיק, אני שואלת... כן, פשוט אני באמת מעדיף לתת זמן לשאלות. יכול לעשות את זה? כן, כן. כלומר, רופא... בארץ מי שעושה את זה... האם הוא יכול להדריך, כמו שהוא מדריך בלייזר, איזשהו טכנאי, או ש... אני אישית ממליץ אך ורק רופא. בדובאי למשל טכנאי עושה השתלה, בטורקיה טכנאי עושה, בתל אביב יש אנשים שמחזיקים טכנאים שעושים את זה. אתה רוצה לעשות טכנאים? כן. אני שואלת. רופא. טכנאים מסייע, אני לא מכיר אף אחד שעושה השתלה. יש כאלה. אני אישית, בישראל פנתה אליי טכנאית שרוצה לעבוד בהשתלות שיער, אמרתי לה, אני לא עושה את זה, אמרה לי, אני עובדת בתל אביב, אני לא אגיד שם המרפאה, אבל היא עושה את זה שם, אז זה אחריות הרופא. בכל מקרה, אנחנו עכשיו... שניים על ראש זה ריאלי? מה? 2 רופאים על ראש זה ריאלי? כן. כן. אני אראה לך איך עובדים בדובאי אצל דוקטור עבאס, הוא פשוט מחזיק 2 טכנאיות שמנגבות דם והוא טיק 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 טיק. חשוב שתקלטו את העניין של איך להשתיל. הפרוטוקולים ואפטר קר, הכל רשום. אתם לא צריכים לדעת כלום, אתם תקבלו את הכל בצורה מסודרת, אבל באמת חשוב שתדעו איך להרכיב את המשתיל, איך להשתיל, ואחרי זה שנעבור לשאלות וגם כן לחלק השלישי.